ברוכים הבאים לשאלו את הימין האמיתי, שמי חיים בן פסח. תוכנית זו מוקדשת לעילוי נשמת בנימין בן מאיר. יש לנו עכשיו שאלות מיוסי. יוסי הוא חבר יקר מאוד בפורום שלנו. יוסי, כל השאלות שלך חשובות, ענייניות וטובות, אבל מה לעשות, יוטיוב רק נותן לנו 10 דקות לכל סרטון, אז אנו חייבים לקצר ולסכם. אין לי ברירה. יוסי כותב, ואני מצטט, האם אינך רואה סתירה בין רצונך בשוק חופשי, התערבות ממשלתית מעטה, והסתמכות על הראש היהודי, היוזמה החופשית, לבין צעדים כמו איסור על אנשי עסקים לפתוח עסק בשבת? סוף ציטוט. שאלה מצוינת כרגיל, יוסי. יוסי, כמו שאבותינו תמיד אמרו, יותר משעם ישראל שמר את השבת, השבת שמרה את עם ישראל. אף על פי שבמשך אלפי שנים היהודים לא עבדו ביום השבת, והגויים המתחרים איתם כן עבדו, אז ייתכן, אז כנראה יש יתרון כזה בשוק החופשי לגויים. אבל למרות זאת, אף על פי כן, היהודים הם העם הגאוני, אין עם בעולם שיכול אפילו להתקרב להישגיו של עם ישראל. זה עם גאוני שאין כדוגמתו בהיסטוריה. והסיבה לכל זאת היא לא שהיהודים עליונים מהגויים, שאנחנו כמו עם עליון, שהגנים שלנו כל כך עליונים. אנחנו בני אדם והגויים בני אדם. אנחנו בשר ודם והגויים בשר ודם, אבל התורה ותרי"ג המצוות, זה מה שהפך את עם ישראל לעם נבחר, לגוי קדוש, לעם מיוחד, לעם גאוני. אז חייבים לשמור את השבת. אנחנו לא מציעים לכפות על יהודים לשמור את השבת, אנחנו לא מציעים לעשות זאת, אבל חנויות חייבות להיסגר ביום השבת. לפי החוקים, דרך אגב, אפילו של מדינת ישראל החילונית, זה היה ככה. אפילו לפי החוקים של מדינת ישראל החילונית, השמאלנית, הסוציאליסטית, זה היה נגד החוק לחנויות להיפתח בשבתות ובחגים. אז אני מאמין בחוקים האלה, כי החוקים האלה והכללים האלה ישמרו על עם ישראל ועל ערכים יהודים. בלי ערכים יהודים אין לנו סיכוי לשרוד. ואין ערך יותר חשוב, יותר חיוני, מאשר יום השבת. ויוסי עכשיו שואל, ואני מצטט, האם אתה והרב כהנא זצ"ל שילבתם יהדות עם תפיסת עולם אמריקנית של שוק חופשי? האם הרב כהנא זצ"ל ואתה הושפעתם לא רק מההלכה, אלא גם מהחברה האמריקנית בה חייתם, גם מבחינת שימוש באלימות כשצריך להגנה עצמית, שנאת הקומוניזם, השמאל והליברליזם? ברור שהרב כהנא קבע ואתה תלמידו, אבל בכל זאת, לפחות בשם עצמך אתה יכול לענות. סוף ציטוט. עוד שאלה מצוינת, יוסי. קודם כל, לגבי אלימות. כי הליגה להגנה יהודית כן השתמשה לפעמים באלימות, אפילו בפצצות, כדי לשחרר את אחינו מברית המועצות. ואני ישבתי בכלא 5.5 שנים בארצות הברית, כתוצאה מהפצצות שפוצצתי כדי לשחרר את האחים שלנו בברית המועצות. אלימות זה לא מושג אמריקאי או מושג של גויים. למרות שהגויים עם השכל הישר מבינים שאלימות עובדת, אלימות הולכת. לפעמים זהו תכסיס מצליח, לפעמים.
אבל זה לא בגלל השפעה אמריקאית, אלא אך ורק המסורת היהודית. אברהם אבינו, היהודי הראשון, השתמש באלימות כדי לשחרר את לוט. והוא יצא למלחמה נגד 4 מלכים גדולים, עצומים. והוא השתמש באלימות כדי לעשות מה שצריך לעשות. כשמשה רבינו ראה מצרי שמרביץ ליהודי, לעבד עברי, מה הוא עשה? הוא הרג את המצרי והוא שם את הגופה בחול. הוא חפר את הגופה של המצרי בחול. זה מעשה, אני חושב, די אלים. כשדוד המלך התעמת עם גוליית, הוא לא אמר שצריך משא ומתן, צריך להבין את הצד השני, שאסור לצאת למלחמה כי זה עניין של פיקוח נפש. הוא לא אמר את כל הדברים האלה. הוא יצא למלחמה נגד גוליית והוא הרג את גוליית, ואחרי כן דוד המלך, שממנו יבוא את המשיח. דוד המלך הרג עשרות אלפי פלישתים. שאול הרג אלפים, דוד המלך הרג רבבות, עשרות אלפי פלישתים. ושוב, זוהי דוגמה של התנהגות יהודית. אותו דבר כמובן עם כל המלחמות. יהושע, מה יהושע עשה כשהוא רצה לכבוש את ארץ ישראל? הוא נכנס למשא ומתן, הוא כן הציע לכל עמי ארץ ישראל לצאת בעצמם קודם כל. והגרגשים כן עשו זאת, והגרגשים התיישבו באתיופיה, במה שהיום נקראה אתיופיה באפריקה. אבל העמים האחרים שסרבו, יהושע יצא למלחמה נגדם. אותו דבר עם המכבים, ואנחנו יכולים להמשיך, הרבי עקיבא, כל היהודים הגדולים בהיסטוריה, השתמשו באלימות כשצריך כדי להגן על עם ישראל, כדי לשחרר את ארץ ישראל, כדי לעשות מה שצריך לפי תורתנו. אז אלימות זהו מושג מאוד יהודי ומאוד תורני, לא מושג אמריקאי. כדי לענות לשאלה שלך, חס וחלילה שאנחנו קיבלנו את ההחלטות שלנו בגלל השפעה אמריקאית. אנחנו בעד שוק חופשי כי אנחנו ראינו שזה מצליח. אנחנו רוצים שעם ישראל יצליח, וראינו בתור אמריקאים שזה מצליח. האמריקאים הם עם של בורים, עם של אנשים לא משכילים, ואף על פי כן אמריקה הייתה כל כך עשירה בגלל השוק החופשי, בגלל הקפיטליזם. ראינו זאת במו עינינו. אז בגלל זאת, כי אנו רוצים הצלחה כזאת לעם ישראל, ואנו רוצים לשחרר את השכל היהודי, בגלל זאת אנו מציעים זאת גם בארץ ישראל. לא בגלל שאנחנו הושפענו חלילה על ידי מושגים של גויים, אבל אנו כן רוצים מדינה יהודית חזקה, כלכלה חזקה. זה דבר שצריך בארץ ישראל. כדי להשיג זאת צריך שוק חופשי. ואם יש סתירה, דרך אגב, בין התיאוריה הזאת לבין משהו בתורה, אנחנו תמיד הולכים עם מה שהתורה אומרת לנו. ואתה גם שואל אם אני מגדיר את עצמי כיהודי, רק כיהודי או כאמריקאי ותומך בציוויליזציה המערבית. אני אך ורק יהודי. אך ורק יהודי. כל העמדות שאנחנו נוקטים בהן בפורום האנגלי שלנו, עם כל הגויים שאנחנו עובדים עמם, זה אך ורק אם זה טוב ליהודים. השאלה היחידה שאני שואל כשאני נוקט בעמדה כלשהי, האם זה טוב לעם ישראל או רע לעם ישראל? אם זה טוב לעם ישראל, אני בעד. אם זה רע לעם ישראל חלילה, אני נגד. אני אך ורק יהודי אמוני. אך ורק.
למרות המבטא האמריקאי שאתם שומעים, אני יהודי, הכהניסטים יהודים, ונאמנים אך ורק לעם ישראל, לארץ ישראל, למדינת ישראל, לתורת ישראל, לאלוקי ישראל. אני מודה לך על השאלות, ואני שוב מזמין את כולכם לפורום של תנועת הימין האמיתי. להתראות בפורום.